אם נתניהו היה רוצה להחזיר את החטופים שעדיין בשבי, הוא היה מניח את מתווה נתניהו לסיום המלחמה ולהחזרת כולם. אבל את נתניהו מעניין אך ורק נתניהו. דם כל חטוף שימות בשבי על ידיו של נתניהו וממשלתו. Netanyahu is using deceitful tactics to sway and influence the US administration. He even managed to convince you, sir, that destroying Hamas take precedence to saving the lives of our hostages. But that is a lie. Israel's top security priority is bringing home our living hostages for rehabilitation and healing, and bringing our deceased hostages to proper burial. ההצהרה הסתיימה, תודה רבה.